היי לכולם, אני אסתר המלכה, אני מדריכה לציפורניים ושיווק העסק, והיום אני רוצה להגיד לכם איך עושים קישוטים מתפשטים. זה משהו מאוד מאוד מיוחד, והחוק הראשון בשיווק העסק הוא להיות מיוחדת, שיהיה לך משהו שהוא ייחודי רק לך, שיבדיל אותך מהקולגות שלך, מהשכנות שלך, שהלקוחות יבואו במיוחד בשביל זה. זה טוב גם בשביל להביא לקוחות חדשות וגם כדי לשמר את הלקוחות הקיימות. אז בוא נעבור לסרטון ונהפוך אותך להיות גם מיוחדת. אז אלו כל הצבעים שיש בחברה של NND, סדרה של פיקאסו, 10 צבעים ושני בסיסים, לבן ושקוף. עכשיו בוא נראה מה אפשר לעשות עם זה. כאן אני הכנתי לק ג'ל לבן רגיל ממה שיש לך, ואני שמה על זה בסיס לבן. אני מציירת עם הצבע הוורוד, עם מכחול אפס. נותנת לו שיתפשט ככה עד כמה שאני רוצה ומכניסה את זה למנורה לייבוש. זה לק ג'ל ולכן הוא מתייבש אך ורק במנורה. כאן אני רוצה להראות לכם קישוט נחש מאוד יפה בוורוד. ואני נותנת לזה להתפשט ומכניסה למנורה לייבוש. ועכשיו אני רוצה לעשות על בסיס שחור, אז אני לוקחת את הבסיס השקוף ואז אני מציירת עם לבן. אחרי שזה מתפשט את כמה שאני מרוצה, אני מכניסה את זה למנורה לייבוש. עכשיו אני רוצה לתת לזה מראה של ויטראז', אז אני לוקחת את הכתום ומורחת על כולו. ממש שכבה דקה דקה, אפשר גם להוסיף ירוק. ממש מראה של ויטראז' ולייבש במנורה. כאן עשיתי אומברה בשני צבעים של לק ג'ל, אז אני לוקחת את הבסיס השקוף ואז אני מציירת עליו עם הצבע השחור. עכשיו אחרי שהוא התפשט מספיק, אני מכניסה אותו למנורה לייבוש. עכשיו אני רוצה להראות לכם טכניקה נוספת. שמתי בסיס לבן ואני עושה נקודות. נותנת לזה להתפשט ומכניסה את זה למנורה לייבוש. עכשיו אני מציירת עליו עם הג'ל לציור השחור. עכשיו אני רוצה לעשות פרפר ואני רוצה לעשות אותו בצבע שהוא מין ורוד סגול כזה. אז אני לוקחת את הבסיס הלבן ויוצרת את הכנף שלו. גדול כזה יפה, ועוד אחד מלמטה, לא מייבשת, ואז אני מציירת עליו. נותנת לו להתפשט קצת, מכניסה למנורה לייבוש. זה יצא מהמנורה, עכשיו אני מציירת עם ג'ל ציור שחור ותוחמת לו את הכנפיים. עכשיו אני שמה במנורה לייבוש. עכשיו אני מוסיפה לו נקודות קטנות בתוך הפסים השחורים שעשיתי.
איזה יופי זה יוצא. כאן שמתי בסיס כסוף. עכשיו אני לוקחת מהלבן, עושה לו רק פס באמצע. עכשיו כאן אני יכולה לצייר. כאן אני אעשה פסים של נחש. אחרי שזה יצא מייבוש במנורה, אני תוחמת לו את הפסים. אני יכולה גם להוסיף לזה עוד ציור אפילו. כאן בחרתי לעשות קישוט עם אדום, אז אני שמה בסיס לבן. שמה נקודה, ומוציאה ממנה קווים של שמש. טוב, זה מתפשט יפה. אני יכולה להוסיף לזה גם נקודות. עכשיו אני מכניסה למנורה לייבוש. כאן אני רוצה לצייר על אדום, אז אני לוקחת בסיס שקוף. צבע לבן. אני מציירת לו רק בקצה. אחרי שסיימתם הכל, שימו טופ ללא ניטרול ולייבש במנורה 2 דקות לפחות. אם אהבתם את הסרטון שלי, שתפו אותו ברשתות החברתיות, תירשמו לערוץ היוטיוב שלי לקבלת סרטונים נוספים. אם אתם רוצים עוד לראות אותי בדף הפייסבוק שלי, ציפורניים אסתר המלכה, הצטרפו לקבוצת הפייסבוק שלי, ממלכת ציפורניים אסתר המלכה. נתראה בסרטון הבא, ביי!